אני מבקש להזמין כעת את דוקטור רנדה עבאס. דוקטור רנדה עבאס היא דיקן הלימודים האקדמיים במכללה האקדמית הערבית לחינוך בחיפה. היא מרצה ויושבת ראש הוועדה להנגשת ההשכלה הגבוהה בקרב בני מיעוטים. מומחה תחומי ההתמחות שלה זה חינוך לאזרחות, לעיצובה, חברה רב תרבותית. דוקטור עבאס היא האישה הדרוזית הראשונה שסיימה את לימודי התואר השלישי שלה באוניברסיטת בר אילן. היא נשואה ואימא לשלוש בנות. דוקטור עבאס, בבקשה. שלום לכולם. את האמת, אני מתרגשת כפליים. המעמד הראשון, אני כל פעם מגיעה לכאן, מרגישה וואו. אני חזרת להיות הסטודנטית באוניברסיטה שכולם רוצים לדעת יותר ויותר מאיפה אני באתי ולמה אני היחידה מבני העדה הדרוזית מהאנשים נמצאת כאן, וכל הזמן גם רציתי לדבר על הצפון. אני גרה בג'וליס, הכי צפוני שיש, ליד ראש הנקרה, למי שלא יודע, ליד הגבול. אז הייתי צריכה, כאילו הרגשתי שאני מנשלחות כאן גם בתור בת מיעוט וגם כמי שבאה מהצפון. ולבוא כאן במעמד להרצות בכנס מכובד זה, זה מרגש אותי עוד יותר. אז תודה רבה לכם על מתן ההזדמנות להיות כאן איתכם. משהו גם חשוב לי לומר, כשהתקשרה אליי דוקטור זהבית וביקשה ממני לקחת חלק היום, זה לא היה לי פשוט לבחור את הנושא של ההרצאה. מה לומר, במיוחד שאני באה מהתחום של המסורתיות, מהתחום של הרוחניות, ומצד שני אני נחשבת גם לאחת מאלה שפרצו דרך בעולם האקדמיה, בעולם הקריירה, וגם בהתחלה, בתחילת שנות ה-90, כשאז הייתי בסך הכל בת 18, שכל האנשים התקוממו עליי מעצם זה שאני, הדבר שעשיתי בחיים, העוול שעשיתי, החלטתי לצאת ללימודים. ובסך הכל הייתי בת 18. ולומר לכם את האמת, ללא תמוכתם של ההורים שלי יחד עם בעלי אז, לא יכלתי להגיע ולהיות היום מולכם ולעמוד ולהיות יחד איתכם. ולכן בסופו של יום החלטתי להרצות ולתת לכם חשיפה כללית על אחד המחקרים שלי בנושא. קצת קשה לי, מה שכחתי להביא את השלט, אז ננסה. אני אנסה מכאן, אני לא יודעת איך הכל יהיה. אני אנסה מהעכבר יעבוד. כן. ואז אני רציתי לדבר על אחד המחקרים שלי שדן בעצם על מנהלות כמנהיגות, מובילות שינוי בחברה הדרוזית המסורתית. ולמה דווקא בחרתי בזה? מסיבה פשוטה, מסיבה אחת פשוטה, כי אני רוצה גם להביא את עצמי לתוך זה. ואז יכול להיות שיכול או אצליח לתת לכם תמונה מקיפה על מה שמתחולל בתוך חברות אחרות, מסורתיות, גם המתמודדות בהיותן בני מיעוט בתוך הרוב הישראלי, ולתת לכם גם טעימות על אופן ההתמודדות. אני היום, מהבוקר, מאז שהגעתי, אני בסך הכל כל הזמן מתרגשת ומתרגשת, אני שומעת אתכם, וגם אני מייחלת לשיתוף פעולה, כי כולנו בסופו של יום רוצות לקדם את מעמדן של אותו נשים, ורוצות לתת להם עוד ועוד דחיפה לפרוץ את העולם הזה. אז נשים מנהלות בחברה הדרוזית זה משהו שעד היום הזה נחשב לתופעה ייחודית ומיוחדת. בדרך כלל נכנסים לחדר מורים, ניתן לראות 99% מצוות החינוכי הינם מורות, אבל מי שיושב בראש ההיררכיה זה בעצם המנהל, שהוא מן זכר. למה? כי הוא המנהל, הוא הגבר, הוא זה שיכול להניע את הדברים. תאימה קצרה. יש לנו בחברה הדרוזית 81 מוסדות חינוך, כאשר 72 מנהלים על ידי 72 מנהלים המהווים 89%, ותשע מנהלות המהוות 11%. גם כן יש לנו 28 תפקידים בכירים, 21 מפקחים ו7 מפקחות, וכבר אפשר לראות את המשמעות של להיות, החשיבות להיות גבר בחברה הדרוזית, שבעצם כל הדלתות וכל התפקידים החשובים אתה יכול לקבל, והדברים הזוטרים נשארים נחלתם של הנשים.
ואז המחקר שלי בודק שתי מטרות עיקריות. אחת זה לבחון את מקומן של מנהיגות דרוזיות בהובלת שינויים וחידושים חינוכיים, ולהבין את הכישרונות ואת הכלים שעזרו לאותן נשים להוביל ולשנות את מעמדן ולפרוץ את החסמים והמסורתיים. אבל אני מאמינה, כדי שנבין את עוצמת המעשה ולהבין את הגדולה העשייה של אותן נשים, תרשו לי לתת לכם 2-3 דקות כמה נקודות עיקריות לגבי החברה הדרוזית. אז הדבר הראשון, החברה הדרוזית הינה חברה פטריארכלית, המונהגת על ידי הגבר, מבוססת על מדרג היררכי של האב, שהוא האחראי על כל החמולה, וכל ההחלטות הכי חשובות מתנהלות בידיו. ואני חייבת לומר, גם אצלנו בחדרי חדרים נראה כאילו מי שמובילה ומי שמניעה את כל העניין זו האישה, אבל מי שצריך לבלוט זה הגבר. כאילו תמיד אנחנו מאחורי הגבר, אבל אוי ואבוי לנו אם אנחנו נגיד את זה בקול רם. הגבר הוא זה שמחליט, זה כאילו זה מה שמשתמע בסוף. החברה הדרוזית מחולקת לשני חלקים מבחינה דתית. יש לנו את החלק הראשון שנקרא לעוקל. מה זאת אומרת עוקל? אלה הנבונים, אלה האנשים החכמים, אלה בעצם המורשים להיכנס לסודות הדת. למה? כי הדת הדרוזית הינה דת סודית. לא מרשים לאף אחד להיכנס לסודות הדת אם הוא לא דתי. ויש לנו את החלק השני, הזרם השני, שזה הג'והל או הבורים. אלה שאינם מורשים לקרוא בספר הדת, או להיכנס לעומק הדת, ואפילו להיכנס לחילווה, מקום התפילה, ולהתפלל שם. אוי ואבוי לו, הוא יעשה דבר כזה. ולעולם אף אחד לא יכול לדמיין לעצמו כמה קושי לעמוד בדבר הזה. כמה קושי כשאני בבית מתאפקת, אני רוצה להריח את אמי זכרונה לברכה, והמתנה הכי משמעותית שקיבלתי פעם היה ספר הדת מאמי, ואני יודעת, אני יכולה רק לחבק את הספר. אוי ואבוי לי אם אני פותחת את זה. למה? כי אסור לי מבחינה דתית לקרוא את התוכן, כי אני חילונית, אני לא דתייה. אז הדבר הזה הולך איתי לאורך כל הדרך. זה לא משהו פשוט, ואני לא מייחלת לאף אחד לסחוף את זה איתו. ולכן ניתן לומר שמעמדה של הבחורה הדרוזית או של האישה הדרוזית, ניתן להסתכל עליו משני היבטים. היבט ראשון, מעמד דתי. היבט שני, מעמד חברתי. ניתן לומר שהאישה מבחינה חברתית, יש לה מעמד גבוה, היא מקבלת גם את ההערכה והכבוד בתוך החברה עצמה, אבל אותה אישה פורצת דרך ורוצה להיות חלק מהעולם הזה, שכולנו יודעים, אם אין לנו מספיק כלים ויכולת להניע ולחנך את ילדינו, אנחנו בבעיה. כולנו כבני אדם שואפים לחיות בחברה בריאה, מבוססת ערכים, מבוססת אמונות, שאנחנו מייחלים לתת את הכלים הכי טובים לילדינו. ואם אין לי את זה, אני לא אוכל לתת את זה לילדיי. וזה לא רק לבני העדה הדרוזית, כי אנחנו בסופו של יום תושבי מדינת ישראל, אנחנו גם כמדינה, אנחנו מיעוט בתוך המזרח התיכון, ואנחנו חייבים לגדל דור שיכול להתמודד עם כל האתגרים שיש לנו מסביב, גם מבחינה ביטחונית וגם מבחינה כלכלית. ולכן אנחנו מחויבים, אם אין אני לי אז מי לי. ולכן נשים כמוני ועוד אחרות, הם החליטו, אם למרות כל הלחץ החברתי והלחץ הדתי, לפרוץ את הדרך ולהתקדם קדימה ולפרוץ את המעגל. במקביל, אנחנו משלמות מחיר מאוד כבד. ומהו המחיר הזה? בעצם חרם דתי. אי קבלתנו במחנה העוקל. זאת אומרת, אין לי את הזכות לגשת לחילוע. אין לי זכות, מה שאומרים, לפתוח את ספר הדת. ויש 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 עוד כל מיני דברים שמבחינה חברתית אסור לי. ואני לא יכולה לומר שום דבר. ולמה?
אז זו הצעקה שלי. למה אני לא יכולה? הרי במעמד שלי היום, איפה שאני נמצאת, אני בסך הכל מקדמת את פני החברה שלי, וגם את פני המדינה שלי. אני באתי לעשות ולהניע את הדברים למצב יותר טוב. ובכל זאת, למרות שהשייח הרוחני, לא מזמן, לפני מספר שנים, אני הייתי בהלם, כשהתקשר אליי והזמין אותי לקבל פניהם של אנשים מכל מיני מקומות ומוסדות חינוך מגיעים לכפר, לברך אותנו בקשר לחג, חג נבי שועב, עליו השלום. ואז שם כן מותר לי להגיע, שם כן מותר לי לקחת חלק, ושם כן מותר לי לדבר בקול רם, למרות שמבחינה דתית אסור לי להשמיע את הקול. ומה שרגש אותי באותו מפגש, כשהוא עמד ואמר, רנדה הוכיחה לכולנו שניתן לגשר על שתי העולמות. היא שמרה לאורך כל הדרך על הזהות הדתית שלה, והיא יכלה להיות גם חלק מהעולם המודרני, האקדמי והתעסוקתי, ואנחנו כאן מבקשים את עזרתה. למרות זאת, אני תחת חרם דתי. מאז גיל 18 עד עצם היום הזה, ואני לא יודעת כמה זמן וכמה כוחות יהיו לי עד שאני אקבל אותו עונש ואמשיך הלאה. אז אני לא אוכל... אני נסה, ובכן, מעמדה מבחינה דתית, כאן אני חייבת לציין, מבחינה דתית, על פי ספרי הדת, על פי מה שנקבע בדת, לאישה הדרוזית יש מעמד גבוה יותר ממעמדו של הגבר. אבל כיוון שהחברה הינה חברה פטריארכלית, הם מנסים לשים את זה בצד. לדוגמה, אני אתן לכם מספר דוגמאות. לדוגמה, אני חס וחלילה, לא עליי, מחר בבוקר החליט שאני לא רוצה יותר את בעלי, ואני שוב, אני לא צריכה לומר את המשפט הזה כי הוא עושה לי רע, כי אילו בעלי אינו לצידי, בחיים אני לא אגיע לאן שהגעתי. זאת אומרת, עצם זה שחשבתי שאני לא רוצה אותו, מבחינה משפטית אנחנו כבר גרושים. זהו, וזה תופס. עוד משהו, אפילו חשבתי, זאת אומרת, והוא מחויב לעשות את זה. זה עוד, כאילו זה אחד מהעקרונות. עוד משהו, אילו אני ובעלי היום, מבחינה דתית, בתוך אותו בית, זה נהוג שהאישה יכולה להיכנס לחיק הדת, זאת אומרת לעבור מהמחנה של ג'והל למחנה הניבונים, ואני לא צריכה את הסכמתו של בעלי. אני קמה מחר בבוקר, אני מחליטה לעבור, אני יכולה ללכת לחילווה, להתלבש, לשנות, להחזיר את רישיון הנהיגה, כל מיני, יש כל מיני דברים שאני חייבת לעשות אותם, ואז אחרי 4-5 חודשים, כאילו נותנים לי את ההיתר להיכנס לחיק הדת. אבל בעלי, אם הוא מחר בבוקר קם ואומר לי, רנדה, תשמעי, אני רוצה להפוך להיות דתי, ואם אני אגיד לו לא, אז לא. הוא לא יכול לעשות את זה. קודם כל אני, ואחר כך הוא. זאת אומרת, האישה היא זו ששולטת במה שקורה בתוך החברה. ויש עוד ועוד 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 דוגמאות, אבל מבחינה חברתית, בגלל שהכל הוא הכל הגברי, אז הם מנסים לשים את האישה בצד. רבותיי, אני רציתי להביא לכם עוד דוגמאות על כל מיני קונפליקטים שאנחנו כנשים, כמו כל אישה אחרת בעולם, אנחנו מתמודדות עם גם הזהות המינית שלנו לבין להיות גם נשות קריירה. אנחנו מתמודדות עם להיות אשת, עקרת בית, אימא, ראיה, וגם מצד שני יש לנו את החיים החברתיים שלנו. אז אנחנו גם, בנוסף לכל זה, יש לנו עוד התמודדויות. וכל זה הביא אותי, דווקא רציתי לדבר קצת על המחקר, אבל אני, אין לי זמן, אולי אני אביא לכם רק את הסיכום, כאילו איך אותם נשים באמת יכלו להגיע ולפרוץ את המעגל שלהם. יש לי, חשבתי שיהיה לי הרבה זמן, אז... אני חייבת לספר לכם, רק כאילו זה מהממצאים שלי, הממצא השלישי, שזה היה מאוד חשוב לי לומר, כדי להתקדם ולהתפתח בחיים, אז הדבר המעניין
שצריכה להיות דמות משפחתית כמקור לתמיכה ופריצת דרך. במקרה שלי אני בורחתי בהוריי זכרונם לברכה יחד עם בעלי, אבל בקשר למחקר הייתה אחת המראיונות סיפרה לי שאילו התמיכה של חמותה היא לא יכלה להתקדם בחיים. היא ידעה שמקור הכוח בתוך המשפחה של בעלה זה האימא, והיא עבדה קשה כדי לחזק את האימא של בעלה, ומעצם שהאימא של בעלה חזקה אז היא יכלה להשפיע על בעלה כדי לתת לה את כל הזמן בעולם לצאת וללמוד, כאילו חוכמת חיים, וזה היה מאוד מעניין. עוד נקודה שרציתי, כן, אחד מהממצאים זה ההליכה על הגשר הצר בין מסורת למודרניזציה, כיצד הן מתמודדות. אז לדוגמה, אז יש מנהלות שבסדר יש להן רישיון נהיגה, יכולות לנהוג, אבל אם הן חושבות שהן מגיעות מאוחר הביתה, אז הן מתקשרות לבעל או לאבא, תחכה לנו באיזושהי צומת, ואז כאילו מכנות את הרכב ליום למחרת ונסעות יחד עם האבא או הבעל להיכנס לתוך הכפר, וזה כאילו כדי לתת מין רגיעה בתוך הכפר ולא יביאו להתקוממות. וגם עוד משהו, שכל המנהלות שראיינתי אותם והייתי אצלם במשרד, כולם בלי יוצא מן הכלל יש להם מה שנקרא חלון שקוף, ממש קיר של חלון שקוף. ואז אני שאלתי מה העניין בקיר הזה, התשובה הייתה פשוטה, רנדה את יודעת מבחינה דתית אסור לנו לשבת עם גברים לחוד, ואני כמנהלת אני חייבת לנהל לשיחות אישיות, אז איך אני אעשה את זה? אז זה בעצם פתר לי את הבעיה. מצד אחד כל אחד יכול לבוא, רואה אותנו ביחד, אבל אני מול כולם ואף אחד לא שומע אותנו. זאת אומרת, הן היו צריכות להיות יצירתיות כדי למצוא את הקשר הזה בין העולם המסורתי ובין העולם המודרני, ולא להביא להתקוממות. צר לי להגיד שזמני תם, ותודה לכם, אני אשמח לשתף פעולה.